בוקר טוב. בוקר טוב. טוב. איך הולך? טוב. על הכיפה. אז מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה להסתכל על כלי ניהולי מאוד מאוד עוצמתי שנקרא לוח הארגון. בסדר? אנחנו נסתכל עליו גם מבחינה ארגונית, עסקית, וגם מבחינה אישית. אוקיי? כל אחד בחיים האישיים שלו, איך זה הולך לעזור? לוח הארגון. בואו נתחיל. דיברנו ונעשה חזרה קצרה על ארבעת הדחפים להישרדות, קראנו לזה גם דינמיקות, אוקיי? הדחף הראשון להישרדות, אנחנו, כל אחד מאיתנו, זה כולל את הגוף שלנו, הרכוש שלנו, התחביבים שלנו, החפצים שלנו, המטרות שלנו בחיים, אוקיי? אנחנו נדבר על זה הרבה. זה הדחף הראשון. הדחף השני, משפחה, זוגיות, יצירה בו בהמשך, של כל המינים, גם של המין האנושי. אוקיי? העתיד. הדחף השלישי, קבוצות שאנחנו משתייכים אליהן, נכון? יש לנו את הקלין סנטר, נכון? זה כיף שאתם פה. סליחה? אנחנו מאוד מאוד גאים ומעריכים את דון שאול, שעם המון תעוזה ואומץ ויוזמה פתח מרכז בתל אביב מאפס והביא אותו למשהו היסטורי. אז דון, אנחנו ממש... אז דרור, נכון? איזה כיף לנו בן. של פאבל וניר וכל החבר'ה שלהם שנותנים ייעוץ עסקי, עושים עבודה מדהימה, אוהבים המון אנשים להכיר את הטכנולוגיה של אל הרייץ', נכון? נכון. יש את הקבוצה של כולנו, נכון? אמרתי לשחר שזאת החופשה החלומית שלי. למה? כי אני גם עם המשפחה שלי, אבל אני גם עם המשפחה המורחבת שלי. והדחף הרביעי, כל בני האדם, נכון? ירדנים, ישראלים, פלסטינאים, סורים. כולנו, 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 בעצם קבוצה אחת. כל הסיפור של מלחמות זה בולשיט, חברים. אוקיי? אנחנו כולנו ביחד. יש לנו משבר עולמי פה, משבר עולמי שם, אנחנו כולנו באותה סירה, אוקיי? אז אנחנו, כל בני האדם, הדחף הרביעי, אנחנו רוצים לשרוד בתור כולנו. אוקיי, מה זה לוח ארגון? לוח ארגון זה בעצם טבלה, אוקיי? שיש בה שבעה תחומים. יש לכם את זה אם אתם רוצים. חילקנו לכם גם בנייר. בסדר? אנחנו נעבור על כל תחום ונראה מה זה אומר ואיך זה קשור לחיים שלכם, אוקיי? דרך אגב, אני יודע שיש פה בעלי עסקים ויש פה גם אנשים שעובדים כשכירים, זה מיועד לכולם, אוקיי? אני אספר לכם סיפור אמיתי, אני לפני בערך 20 שנה עבדתי באיזה מקום, משרד עורכי דין מאוד גדול וכולי, וראיתי שהם עושים שטויות לא נורמליות, אוקיי? הם לקחו את כל האנשים הטובים, פיטרו אותם. אוקיי? את האנשים הלא טובים הם מינו למנהלים, אני ידעתי שהמקום הזה גמור, אוקיי? ואני הייתי שכיר, אני לא היה לי שום דבר. איך ידעת שהמקום הזה גמור? אוקיי? כי אני השתמשתי בידע הזה, אוקיי? ואני ידעתי שהם עושים טעויות ושזמן קצר עד שהמשרד הזה יסגר, וזה באמת מה שקרה. זאת אומרת, גם אתם כשכירים, תפתחו עיניים, אתם יכולים להשתמש בזה, ונתחיל. התחום הראשון שלנו, בלוח הארגון, הוא התחום של תקשורות וכוח אדם, אוקיי? מה זה תקשורות? מיילים. נכון. מיילים, וואטסאפים. מישהו דופק בדלת ונכנס לקלירינג סנטר. שלום, אני רוצה לקבל שירות, אוקיי? קידת הקבלה אומרת לו מה אפשר לעזור לך. יש לי בעיות עם חמותי. דרך אגב, יש לי חמותי מיוחד לזה. בין מיוחד לזה זה חמות. והאבא זה חם. וזה נושא חם. אומרת לו פקידת הקבלה בקלירינג סנטר, סליחה, אנחנו לא מטפלים בדברים. וואו, סתנו לקוח, נכון? תקשורות, תקשורת, אוקיי? אם אנחנו לא נדבר כמו שצריך, לא נדע לתקשר כמו שצריך,
צפויות לנו בעיות קשות, גם בחיים וגם בארגון שלנו. עובדים כוח אדם, בסדר? יש לנו חברים שאנחנו עובדים איתם, יש לנו עובדים שאנחנו עובדים איתם, נכון? אוקיי, תקשורות דיברנו, כוח אדם דיברנו. אתיקה, אוקיי? אתיקה, באמת במובן הזה שיבגני הזכיר, לשמור על כללים שיהיו טובים להישרדות. בסדר? אם יש לנו עובדים או אם יש לנו עמיתים לעבודה שלא עושים את העבודה שלהם ועושים דברים אחרים או מאחרים או כל מיני דברים אחרים, זה יפגע בהישרדות שלנו וגם בהישרדות של הארגון. דרך אגב, קראתי מאמר מאוד מעניין של רון הבר לפני שבועיים בערך, והוא אומר ככה, מה הדבר, אוקיי, שקובע את ההכנסה האישית שלנו כשכירים בארגון, כעובדים בארגון, מה הדבר הזה? מי שיודע, תפוקה. תפוקה של מי? שלך. תפוקה של כל הארגון. נכון, אוקיי? אז ככה, שימו לב. כמה שאתם תרוויחו, אוקיי? זה כמה שאתם תעשו. לא הבוס הגדול, כמה הוא יחלק לכם, כמה הוא ייתן לכם. אתם, אוקיי? וכמה שהחברים שלכם יעשו, זאת תהיה ההכנסה שלכם. ואם אתם או החברים שלכם תעשו עבודה לא טובה, הארגון קורס. הארגון פושט רגל, אין לכם עבודה, אתם מפוטרים. אוקיי? טוב מאוד. יופי. אנחנו עוברים לתחום השני, בלוח הארגון, התחום השני הוא מכירות. אוקיי, מישהו פעם עלה בשיחת מחירות שניסו למכור לו משהו? אוקיי. שאני בא את הפעם ראשונה לקלירינג סנטר. כן, יופי. זה בסופו של משהו לסכי החברות? אז כל הכבודות. נכון, מתקשרים אלינו, בעלי אנשים, בטלפון מנסים למכור לנו כל מיני דברים? זה למה אני מתק להם בפנים. יפה. אז מחירות צריך לדעת לעשות. אוקיי? בלי מחירות ובלי קידום מחירות כמו שצריך בלי מחירות, לא יהיה לנו כסף בארגון, אוקיי? זה העורק החיים של הארגון, זה הכסף, אוקיי? מחירות. יאללה, איך זה בחיים? אז אנחנו כבר נגיע לכל התחום השני, בסדר? התחום השלישי שלנו, כספים. מה אתם אומרים על כספים חשוב? לא, חיים מאהבה. נדלג את זה בדיוק. חיים מאהבה. ארגון, עסק, ואפילו אדם פרטי שלא שומר על התחום הזה, הולך לפשוט את הרגל, נכון, עדי? בסדר. מי אחראי אצלכם בארגון הכספים? עכשיו. אוקיי, בסדר? תמיד יש משהו שהוא אחראי, אם הוא עושה עבודה טובה, מצוין. אצלנו זה מוד. מי הקדימה אותי? אז ככה, תראו. יש רק מילה אחת שמנהל כספים צריך לדעת אותה בעל פה. לא. לא. בדיוק. לא. לא. מה תהיה כזה? מוטי נכלב כזה. אם אתם מגיעים למוטי ואתם אומרים לו, מוטי צריך לקנות. באותו הרגע, הטלפונים מנותקים, מוטי בדיוק ידע לעשות את המוטי, איך עשית את מוטי, נוגע לו? הוא לא שומע. הוא לא שמע, מוטי לא שומע. אז מוטי ל... במיוחד אם זה שכר כך לעובדים שלו. לא, אני שומע סתיקה, אז מוטי ל... קודם כל, אני באופן אישי, באמת עליו בן אדם מדהים, ומנהל כספים באמת בחסד עליון. שחר אחראית על כל עניין השני. אז זה כל מה שקשור לכספים. עכשיו, משהו שלא עלה... חשבתי שמוסטפא אומר. עכשיו, הצד השני, דרך אגב, של כספים, להגיד לא להוצאות זה לגבות את הכספים. כן. אז כשמוטי ודני לא מסכימים לשלם לנו שכר טרחה, אני שולח להם את שחר. זה הנשק השודי שלי. אוקיי. ההוצאה לפועל שלך. אז
כשאנחנו נגיע ללוח הארגון האישי, אנחנו נסתכל על 7 נקודות, אוקיי, ש-LRH גילה, שרון הברד גילה, להצלחה פיננסית. זה לא היה אמור להופיע בהרצאה, אתם הולכים לקבל את זה כבונוס בעוד כמה דקות, אוקיי? אז יש לנו הכנסות מלקוחות, תשלומים לספקים, ושמירה על נכסים וציוד, אוקיי? למי פה יש פלאפון? מה? יופי. פלאפון, נכון? הציוד שלנו, הרכוש שלנו, בתים, מכוניות, whatever, כל דבר, צריך לשמור על זה. אם לא שומרים על זה, מה קורה? עונים חדש. זה מה שאיש מחירו טוב יצא, שכל פעם תקנה חדש, אוקיי? התחום הרביעי, בסדר? זה ייצור, פרודקשן, אוקיי? מה אנחנו מוציאים החוצה, אוקיי? אז במרכז דרום אנחנו מוציאים החוצה אנשים מאושרים שסיימו שלבים באודיטים או שסיימו קורסים, נכון? גם בקליניק סנטר, כל אחד יש לו את המוצר שלו. מה המוצר שלך, עדי? וואי. נכון. אני לקוח של עדי, אני מת על החנות שלו. כל פעם שאני מגיע, אני רוצה לקנות את כל החנות. זה יפה. הכל מסודר, כל כך כיפי. אז ייצור, בסדר? מתן שירותים או ייצור מוצרים והספקה ללקוחות, רגע. אפרופו מתן שירותים, כמו כל פעם שאני רוצה שיונתן, הבן שלי, ילך לישון, אז אני נכנס איתו למיטה, ככה אני מגיע אותו, ולפעמים אנחנו מדברים לפני השינה. ואז הוא שאל אותי אתמול שאלות לגבי כסף, ואיך ישראל מדינה עשירה, פעם היינו עניים. ואז הגענו לזה ששחר ואני נותנים שירותים ללקוחות שלנו, ותמורת השירותים משלמים לנו כסף. אז הוא אמר לי, מה, אבא, אתם נותנים להם שירותים? אז אמרתי, כן. אז הוא אמר, אני לא מבין, למה הם נותנים לכם כסף תמורת ביבי וככה? אז זה התחום הרביעי. התחום החמישי שלנו זה בקרת איכות, אוקיי? הוצאנו את המוצרים בחוצה, עכשיו איך אנחנו יודעים שהמוצר הזה טוב? איך אנחנו יודעים שהלקוח מרוצה? אנחנו צריכים לבדוק את זה. צריכים לבדוק שהמוצרים טובים. צריכים לטפל בלקוחות שהם לא מרוצים, אוקיי? מישהו פעם היה לו איזשהו לקוח שלא היה מרוצה? בישראל לא טובה. לא נשכח, מה היה? היה לנו בחולות איזשהו לקוח שלא היה מרוצה, כי היא מחולה נפגעה בתוך ים, אנחנו לא היינו קשורים לזה, כי זה לא מנסה מטבע. אבל את כל העצבים וכל זה, אני כן קיבלתי את זה, אז היא צריכה לטפל בו בזמן הדבר. בדיוק, ואיך קיבלת פה? מה שיכולתי פשוט, אנחנו זכינו איזשהו סכום, עשיתי לו איזשהו קרדיט נוט, שזה סיכוי, וזמנו לו איזשהו כסף. ואחרי לי קרוב קל שיש לי אינטרנט לציבור. מעולה. בסדר? חייבים לטפל בלקוחות שלנו מרוצים, ולהפוך אותם להיות לקוחות מרוצים שוב. בסדר? לא בכל מחיר, אבל להשתדל לעשות את זה כמה שיותר. בתחום החמישי יש לנו גם את כל הטיפול בעובדים, לתקן את העובדים, להכשיר אותם, לתת להם העשרה, אוקיי? מאוד מאוד חשוב. התחום השישי שלנו זה תחום של קהל חדש. בתחום הזה אנחנו פונים לאנשים שלא מכירים אותנו בכלל, נכון? לא תשוק, איזה פעולות אתה עושה לקהל חדש שיכירו אותך? הרבה דברים. הרצאות, מיילים, וובינרים, אונליין. סרטונים, תמונות, ורשימה שלמה. בדיוק, שיווק במדיה, נכון? כן. פייסבוק וכולי, אוקיי? קהל חדש. אם לא נשיג קהל חדש כל הזמן, תהיה לנו בעיה, אוקיי? כי הקהל הקיים, אוקיי, אנחנו מוכרים לקהל הקיים, אבל איך אנחנו נתרחק? איך נדאג שעוד אנשים מכירים אותנו? אז אנחנו יוצרים קשר בעזרת כל הדברים האלה שאמרנו, ונותנים שירותי מבוא. אוקיי, שירות מבוא, איזשהו שירות או מוצר שאנחנו נותנים, תפקיד לזה, תומכים בסופר, היום כבר לא כך הולכים בסופר, יש לנו את האינטרנט, אבל פעם שהיינו הולכים בסופר, אז יש איש מכירות כזה, רוצה לטעום, נותן לך משהו בחינם, נכון? אתה טועם, אתה אומר, וואו, איזה שוקולד מגניב, אולי נקנה, בסדר? אז זה, זה איזשהו שירות מבוא, שנותנים אותו בחינם, שבעצם מפתה אותך לקנות את המוצר העיקרי. גם אונליין מקבלים כל מיני, אתה לא יודע את זה, אני לא יודע את זה, אני לא יודע את זה, אני לא יודע את זה, שאתה מגיע הביתה. נכון. אז מתגלים פעם שוקולד אונליין.
לא, שוב נעשה אונליין. כן. יאו. כן. איזה שיעור מה הוא יכול לתת ליהודים? סתם. או, מלא. אז אנחנו בעסק שלנו עושים המון הרצאות. אוקיי? אחרי ההרצאות מגיעים אלינו אנשים, יש רק את השאלה הקטנה הזאת, יש לי בעיה עם זה והזה והזה. אנחנו באמת עוזרים להם, אוקיי? ומבסוטים. ואז אומרים, טוב, אולי נעשה משהו ביחד. אתה מבין? ואז אתה יכול מהשירות מבוא הזה להגיע למכירה אמיתית, שזה בתחום השני. אתה מבין? זה בעצם איזושהי דרך להפיץ את מה שאתה רוצה למכור, ואז באמת למכור. אוקיי? יופי. התחום השביעי שלנו זה ניהול. התחום של הניהול של המנהלים. בסדר? יש לנו את המשרד של המנכ״ל ויתר המנהלים, ויש לנו גם את המחלקה המשפטית שמטפלת בכל מיני עניינים חוקיים. בסדר? קיבלנו דוח עכשיו מעיריית תל אביב על פינוי אשפה, 10,000 שקל. מה, אנחנו הולכים לשלם את זה? לא משלם. הולכים למוטי, מוטי אומר שלא, וזה זה נקבע. אז כל מיני עניינים חוקיים שאנחנו צריכים לטפל בהם, וגם עניינים שמאיימים על ההישרדות של הארגון שלנו, אוקיי? כמו? כמו. לפני 7 שנים, ב-2012, דני שלנו זיהה שיש לנו בעיה. יש לנו בעיה כי יש לנו ארגון גדול מלמעלה שלא נותן לנו לפעול, לא נותן לנו להתרחב, לא נותן לנו לעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות, ודני החליט לקום ולעשות מעשה ולהגיד, אני עושה את האקסיט שלי, אני נוטש, עוזב את הארגון הגדול ואנחנו עובדים לבד. ואז בעצם האיום הזה, אוקיי, טופל, ואנחנו היום 7 שנים אחרי, והולך לנו פשוט מדהים, נכון? לפני בערך שנתיים דני התחיל פרויקט מדהים שנקרא עוצמת חיים, יש ספרים של עוצמת חיים, יש קבוצות של עוצמת חיים בכל העולם, ואנחנו פורחים ומשגשגים בזכות הטיפול, אוקיי? שהיה טיפול נכון באיום על הקבוצה, אוקיי? כן. יש פה במחקר שלי גם חידוש רישיון, נכון, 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 נכון. כל העניינים הבירוקרטיים, אוקיי? חוזה, שכר דירה. בדיוק, כל הדברים האלה. עכשיו ככה, עכשיו אנחנו עוברים ללוח הארגון האישי, אוקיי? כל אחד מאיתנו, בסדר? יש לכם עוד דף, אבל תרשמו במעלה ההרצאה כל מיני דברים שאתם מזהים בחיים שלכם, אנחנו נעשה את זה אחרי זה תרגיל, בסדר? זאת אומרת, אנחנו בעצם מדברים על לקחת תחום בחיים שלכם, כמו לדוגמה, משפחה, כמו לדוגמה זוגיות, כמו לדוגמה פעילות מסוימת, אוקיי? או להתחיל פעילות מסוימת, ואיך אנחנו מארגנים את זה, אוקיי? יופי, בסדר. דרך אגב, שאלות? עד פה? פרופיקס, כן, שאל. לגבי איפה זה, המוצר מבור של אחד הסעיפים לפני כן, לגבי מוצר מבור של אחד הסעיפים לפני כן, אני יש לי התלבטות עם עצמי לגבי מגבות על זה בלבות. לא, תתת את זה כמוצר חינמי, או אפילו בסכום ש 100 שקלים, 150, משהו שסכום נמוך. שאלה מצוינת. אז שואל שאל, יש לו איזשהו שירות מבוא בעסק שלו, האם לגבות על זה כסף או סכום סמלי או לא לגבות על זה בכלל, אוקיי? אז זאת החלטה שלך. בתור המנהל של העסק, מה נכון, אוקיי? אם אתה רואה שאתה מוכר את זה בסכום סמלי, אבל אחד לא בא, פספסת את כל העניין. אתה צריך שזה יהיה משהו שאנשים יבואו, אוקיי? אז אם אנשים מוכנים לשלם איזשהו סכום קטן בשביל לעשות את זה, סבבה. אם לא, אז לא. המטרה שלך היא לא הכסף. שים לב, הכסף זה בתחום השני, במחירות. המטרה שלך פה היא להגדיל את קהל הלקוחות שלך ולהביא אנשים חדשים פנימה, אוקיי? זה צריך להיות הפוקוס שלך, לא הכסף. אתה מבין מה אני אומר? כן, עדיף גם. עכשיו, יהיו לך קצת הוצאות, כי אתה צריך ללכת, אתה צריך לעבוד, אתה צריך לעבוד, אתה צריך לקרות, אתה צריך לתת משהו, יהיו לך קצת הוצאות. אבל זה סוג של כיוון מחירות, אתה מבין?
ואז זה יחזיר את עצמו. לפעמים הסכום הזה זה איזשהו מסננת לסתם נודניקים שאתה לא רוצה. נכון, נכון, נכון. זה איזשהו דמי רצינות. נכון. למרות שאין את זה בישראל, לא? זה לא חושב. אין נודניקים או אין נחוצים. אין נודניקים, אף פעם לא מנצלים אותך. תמיד משלמים בזמן, לא? אוקיי, אז ככה. אנחנו עושים ללוח ארגון אישי, בסדר? תקשורות. תקשורות, מה זה תקשורות? לפני שבוע מתקשרת אליי חמותי, אמא של שחר, סיפור אמיתי, סיפור אמיתי, ואומרת לי, אייל, אבל כן, לא התקשרת להגיד לי שנה טובה? לא יפה, אייל. אמיתי. למה? עכשיו רציתי למה, עכשיו אני מתחיל להיות, כן, היינו עוזרים, מסכים שחמשת אלפים דברים, הילדים קמו בלילה, כלומר, אבל כמובן שלא נעשה את זה. תירוצים. כן, תירוצים, נכון, גילה, מה זה צודקת? גילה, שנה טובה, אוקיי? אז זה נורא חשוב לדברים האלה, כי תקשורות, אם אתה מנהל אותם בצורה נכונה, אוקיי? אז אנשים יתמכו בך, יעזרו לך ויאהבו אותך, אוקיי? ויתנו לך כל מה שאתה צריך, מה שאתה רוצה. אם זה נגוע בצורה לא נכונה, אם לא ענית למיילים, לא ענית לוואטסאפ. נכון, יש וואטסאפים כאלה שאנחנו מקבלים, שאתה אומר, טוב, לא בא לי לענות עכשיו. קראת את זה? אז נשארת איזושהי תקשורת פתוחה כזאת, נשארת תקשורת באוויר כזאת, אתם חייבים לטפל בזה, אוקיי? חייבים לטפל בזה כדי שהמרחב שלכם יהיה נקי. בסדר? תקשורת. התנהגות הישרדותית, או במילה אחרת, קוראים לזה גם אתיקה, זה בעצם לעשות את הדברים שאתם צריכים לעשות בשביל לתפקד טוב בחיים שלכם. אוקיי? אם צריך לקום בבוקר וללכת לעבודה, כן, להגן את הגוף ללכת לעבודה, אז לעשות את זה. בסדר? אצלנו במשפחה, מי שקם בבוקר ועושה את כל הדברים האלה, זה לא אני. שחר קמה, בחינה אחרת, כולם נראה את הגול, אז היא עושה את זה, בסדר? אז אנחנו כמישהו מסתדרים, אני בבוקר זה לא ככה, זה לא הזמן שלי כל כך. זה לא עושה ככה. אז מי שרוצה לדבר איתי, אז מי שרוצה לדבר איתי, תשע צפונה, תקוד טוב, אבל לפני. טיפול באנשים סביבים, אוקיי? לפעמים אנחנו צריכים, מה שנקרא, לשים אתיקה על אנשים אחרים שמסביבנו, בסדר? אני אסביר לך, לפני חודש בערך, הבת שלי מאיה היא לא פה, עכשיו הבריכה, עם ילד וכל החברים, חברות, אז היא קוראת לי לחדר שלה לפני שהיא הולכת לישון, אני כבר שמח, וואו, סוף סוף היא קוראת לי, היא רוצה שאני אהיה ביחד, וזה. אומרת לי, אבא, אני אומר, כן, אבא אתה חסר אותי. אני מחסר אותה. ואז אני אומר לה, טוב, ואת רוצה גם לשיטה? אומרת לי, לא, עכשיו תלך. אני אמיתי לגמרי, יש לי בת שיודעת מה אני רוצה, עם עד 7:30, והיא מסוכנת עם בלי מהו אצבע הקטנה. אז למחרת, שכמובן פגשנו בלילה, וכולי, באתי לה, ואמר לי, זה לא היה כל כך נעים התקשורת שלך. אז אמרה לי, אבא, אני מצטער. אז טיפול באנשים מסביבים, לפעמים זה צריך להיעשות באמצעים קצת יותר אגרסיביים, אבל מאוד חשוב. למה זה חשוב אבל? כאילו, יש כזה קצת כאילו... בעולם שלנו יש כזה מין קטע כזה שמה, מה אתה מתערב לי, וכאילו, באמת, לא נעים, כל אחד יש לו את הרצון שלו ואת הדברים שלו, כאילו, אם ילדה, אז זה כאילו נורא ברור, אני כאילו מחנך אותה, אני אשאר. נכון, אז תראו, החיים של כולנו מורכבים מהמון המון המון אנשים אחרים שמסביבנו, בסדר? האדם לא שורד לבד ולא יכול לשרוד לבד. האדם שורד עם איזושהי קבוצה, יכול להיות שיטה של חברים, קבוצה בעבודה, קבוצה במשפחה, האדם לא שורד לבד, אוקיי? ואם אנחנו לא דואגים שכל הזמן האנשים מסביבנו יהיו במצב טוב, לא יבאסו אותנו ולא יעשו דברים שהם לא הישרדותיים,
אז בעצם היכולת שלנו לתפקד תיפגע, אוקיי? אם שחר לא קמה בבוקר, היכולת שלי לשרוד תיפגע, אוקיי? אני הולך להישאר בלי ארוחת בוקר, בסדר? וכו' וכו'. אז אנחנו כל הזמן צריכים לדאוג שאנשים מסביבנו הם במצב טוב, בסדר? הם לא מתגלשים ולא... בסדר? אוקיי. התחום השני, אנחנו בלוח הליכון האישי, בסדר? בלוח הליכון האישי שלנו. יופי. אז אנחנו צריכים לפרסם דברים טובים שאנחנו עושים. בסדר? זה יכול להיות להרים טלפון למישהו במשפחה שלי ולהגיד לו, אנחנו עכשיו בעקבה, 4 ימים עם החברים שלנו. וואו, מדליק. סבבה, אוקיי? אני רוצה לתת לכם דוגמה של בחורה בשם רומי, השתמשתי גם בלוח הזה. רגע, אני נראה, אני מנסה לצייר משהו. רגע, זה פה רומי? רומי? רומי, רומי, שם. אוקיי. שם, בסדר? זאת רומי. רומי. אוקיי? זה רק בשביל הדוגמה. רומי. היא מתכנתת מחשבים, עובדת בחברת הייטק, והייטק מרוויחים טוב? כן. מרוויחים טוב בהייטק, יש הרבה הייטק בישראל, מרוויחים טוב בהייטק, אז היא מרוויחה בסדר גמור, ויש לה בעיה. כשהבוס שלה שולח לה אימייל, רומי תעשי כך וככה, רומי מה קורה עם זה, היא לא עונה. עכשיו היא עובדת מעולה. היא עובדת מעולה, נכון. היא עושה לך משהו, אומר לה, אבל היא לא עונה לה. לא, היא לא חושבת שצריך. אוקיי? הוא לא עושה את זה מתוך כזה מטרה. אז איפה הבעיה פה? שהוא לא יודע, אבל תקשורת. נכון. אוקיי, בואו רגע נחזור אחורה. בדיוק. בסדר? יש לי פה בעיה בתקשורת. עכשיו, מה קורה? הבוס שלה, הוא מתחיל להתבאס ממנה. היא אומרת, עכשיו, אני לא יודע אם היא עושה את זה, היא לא עושה את זה. למה היא לא עונה לי? למה היא לא נחמדה אליי? היא לא נחמדה, הרומי הזה. בסדר? אתה חסד דווקא כן נחמדה, אבל נחמדה. בסדר? עכשיו, שהיא סוף סוף עושה את הפרויקט או מייצרת את התוכנה או את המוצר או מה שזה לא יהיה, אז היא עושה את זה, היא שולחת את זה, היא לא באמת דואגת שכולם ידעו שהיא עשתה את זה, אוקיי? ואז מה שקורה זה כשהחברה נקלעת לקשיים או צריכה לפטר או צריכה לצמצם, זה קורה הרבה בחברות הייטק, אז הבוס אומר, טוב, יש לי את זה ואת זה ואת זה ושל דרומי, ודרומי הוא הכי פחות אוהב, נכון? כי לא כזה נחמדה אליו, ככה הוא חושב. בסדר, אז היא תהיה הראשונה ללכת הביתה, או היא תהיה, או אם צריך לקדם מישהו, זה לא תהיה רומי. זה לא תהיה רומי, בסדר? אז תקשורות ופרסום של דברים טובים שאני עושה. יש לי דברים כן. יש לך שם ספר, וזה יפה, נכון, יפה, אז שנייה, כבר נותן לך. לפי מה שאתה אומר את זה נכון, ובסופו של דבר, אם יש לך מנהל או מנהלים או רובד ניהולי שהוא רואה סטטיסטיקות, שהוא רואה את התכלס את המוצר, הוא ידע שהבן אדם פקה פקה. אבל אם זה הולך רק על דיבורים, אז את צודקת. אבל אז הארגון לא יהיה כל כך בריא. כל המנגנון של אקשיינג זה למעשה. נכון, ממש, ממש ככה. אז תסבירי, רוני, מה זה אקשיינג? כל הנושא של חליפים. הילד נותן לי, אני נותנת את הבן שלי הקטן אוכל, אני גובה ממנו חיבוק, הוא נותן לי בחזרה, תמורה, אקשיינג זה תמורה למעשה. ויש כל מיני דרגות של חליפים. וכשאתה לא מדבר חליפים, זה יכול להיות קרימינלי. הוא עושה עליך עברה, נכון? נכון. בדיוק, אז בעולם צריך להיות חליפים. צריך להיות תמורה, אבל מה שאתה צריך לקבל משהו באותה תמורה, או בשפע יש תמורה בשפע, יש תמורה חלקית. אז גם לזה יש דרכים. בדיוק, חליפים, אוקיי? מעולה. ניר, כמו שדברים, מדברים על התחום השני, אוקיי? החלקה שלהם, התחום השני. כן. אז כמו שדברים זורמים, ימינה נקרא לזה, בלוח התארגנות ומתפתחים, הם גם יכולים לזרום שמאלה אם הם לא מטופלים טוב. במקרה הזה הם דברים, לא יודעים על דברים טובים שעשיתי או אני לא מקבל אקסצ'יינג, כמו שרונית אומרת, זה חוזר אחורה. לאתיקה, זה נופל. אתה לא, זה לא נתקע, זה נופל אחורה.
ואז כולנו היה רואה. בדיוק. מעולה. מעולה. יופי. התחום השלישי שלנו, תחום של כספים, אוקיי? אם יש חשבון בנק, מה זה? מה זה? אז זה נוגע לכולם, אוקיי? נראה, מוטי לא יצא לי על זה. אוקיי, זה תחום שיכול להיות מאוד מאוד בעייתי, בסדר? הוא מטפל בכספים ובנכסים שלנו. עכשיו פתחתי לכם את הבונוס, רוצים? כן. אוקיי, אז רון הרווארד פיתח, זה לא במצגת, כן, אני הולך להגיד לכם, מי שרוצה, תרשמו. רון הרווארד פיתח 7 נקודות, 7 כללים להתנהלות פיננסית נכונה, אוקיי? עכשיו, מי שמיישם את 7 הכללים האלה, לא יהיה לו יותר בחיים שום בעיה עם כסף. יאללה. אבל בחיים. לא רק זה, אתם תראו שכל משבר, כל בעיה פיננסית שאי פעם הייתה לכם, היא בגלל שהפרתם אחד מהכללים, אוקיי? כך, הכלל הראשון, כלל מאוד דרמטי, עשה כמה שיותר כסף, אוקיי? מה המילה השנה? עשה, לעשות. עכשיו, בתכלס זה אומר, מה זה אומר? זה אומר לייצר הרבה, אוקיי? ולתת הרבה חליפין. למצוא משהו שהעולם הזה צריך ולתת אותו, ולתת אותו הרבה. בסדר? דון שאול נותן המון מוניטין, נותן המון הרצאות, העולם צמא לזה, העולם צריך את זה, יש לו הרבה חליפין, אוקיי? זה מה שאנחנו מדברים, אוקיי? זה הכלל הראשון. הכלל השני, אוקיי? כשאני דרך אגב קראתי את זה לפני כך וכך שנים, אמרתי את זה, מה זה הדבר הכי אידיוטי בעולם? כולם לומדים את זה, לומדים את זה בשנה, שנה בכיתה א', בגן לומדים את זה, מה זה השטויות האלה? אוקיי, אבל זה הדברים שבגללם אנשים פושטים רגל, חברות מתרסקות וכו'. הכלל השני, מוכנים? אוקיי. רוצה להוציא פחות ממה שאתה מרוויח. נכון? כאילו, מה זה השטויות האלה? תמשום, אוקיי? רוצה פחות ממה שאתה מרוויח, אוקיי? עכשיו, נבדוק את הכנות שלכם, היה פה מישהו שאי פעם הוציא יותר ממה שהיה לו? גם אני, אוקיי? גם אני. בדיוק, בסדר? אז ברגע שיש לנו משהו ואנחנו מוצאים פחות ממה שהרווחנו, אנחנו בפלוס, בסדר? נכון? כאילו, יותר מדי פשוט. עכשיו הכלל השלישי, הכלל השלישי הוא כך, אני אגיד את זה קודם באנגלית, זה קצת זורם יותר טוב באנגלית, ואז אני אסביר. Have it before you have to spend it, אוקיי? שיהיה לך את הכסף לפני שאתה צריך להוציא אותו. במילים אחרות, אני רוצה שעון חדש, אני רוצה פלאפון חדש, בסדר? וזה עולה 3,000 שקל, יש לי את הכסף, אני קונה, אין לי את הכסף, עדי? לא קונה. לא קונה. אוקיי? אני אתן לכולם. יש גם משהו, אבל שכן חשוב להגיד, מה ורמה? השקעה, כי אתה משקיע במשהו גם שהוא עתידי. למשל, וזה גם חשוב. אם עסק או אדם נמצא במצב של אמרג'נסי, במצב חירום, זאת אומרת, אתה צריך לדעת גם לשחק עם זה עם היגיון. יש מצבים שאתה חייב להשקיע, יש מפול בריאותי נגיד, או אתה רוצה לטפל בקייס שמונע ממך מלפרוץ, אז מה, תחכה עכשיו 20 שנה עד שאולי מישהו ייתן לך ירושה ואז תעשה את זה? לא, נכון? יפה, אתה חוק. בכלל הראשון אמרנו, צריך לייצר הרבה. זה הבסיס. אוקיי? אנחנו עושים הרבה ייצור, עושים הרבה חליפין, יהיה לנו כסף, נוכל לקנות כל מה שאנחנו רוצים. אוקיי? עכשיו, תראו, יש לנו לעשות הרבה כסף או לייצר הרבה, להוציא פחות ממה שאנחנו מרוויחים, ולעשות את הכסף לפני שאנחנו מוציאים אותו. אוקיי? אני באופן אישי, כשהסתכלתי על החיים שלי, הבנתי שכל פעם שהייתה לי איזושהי בעיה עם כסף, אני הפרתי אחד מהכללים האלה. בסדר? אני גם רציתי מאוד כל מיני דברים, הלכתי, לקחתי הלוואות, בסדר? יש כרטיס אשראי?
כן? עושה השראה, בסדר? לקחתי הלוואות, בסדר? ואז היה לי קשה לשלם את ההלוואות, אוקיי? עכשיו, הלוואות, כרטיסי השראה וכולי, בדרך כלל גם זה בא עם ריבית, בסדר? זאת אומרת, אתה לוקח 100 שקל, אתה מחזיר יותר מ-100 שקל, בסדר? ואז עוד יותר קשה לך להחזיר. אז זה הבנה אישית שלי, ואני חושב שאם כל אחד מאיתנו יעשה את הכסף לפני שהוא מוציא אותו, זה נורא פשוט, אוקיי? אז לא יהיה לו אף פעם שום בעיות כלכליות. דרך אגב, אף פעם אולי קצת יכעס עליי, כי אם יהיה לנו את הכסף לפני שאנחנו קונים משהו, אוקיי? בוא נצטרך את הבנקים. אז אתה רוצה את הכלכלה? אוקיי. עכשיו, בדיוק לא נראה לי שזה יקרה, אוקיי? אז אפשר להיות רגועים, אבל באמת תחשבו על זה. נניח אנחנו רוצים משהו, אוקיי? יש לנו את הכסף, אוקיי? אנחנו רוצים מכונית, אוקיי? חסכנו למכונית, משומשת, יש לנו 30,000 שקל, הלכנו, קנינו את המכונית, זהו. אין הלוואות, אין החזרים חודשיים, אין ריבית, אין כן עמד כבר, לא עמד כבר, אין את הדברים האלה. אין הוצאה. כי קנינו את זה, נכון, קנינו את זה מהכסף שהיה לנו. אבל יש לנו תיקונים ומכינים ויש לנו... נכון, אבל יכול להיות לך תיקונים והחזר של הלוואה. מה אתה עושה אז? אוקיי, מוכנים להמשיך? כן! היה לנו שלושה כללים עד עכשיו, הנה הכלל הבא. אסוף לך חיסכון בו תוכל להשתמש בעת מצוקה. רגע, מה אמר? אסוף לך חיסכון. תיצור לעצמך איזשהו חיסכון, איזושהי עתודה, בסדר? אבל הנה הפאנצ'ליין, אך לעולם אל תזדקק לו. רגע, אסוף לך חיסכון, אוקיי. אך לעולם, אל תזדקק, אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו עשינו עבודה טובה, ייצרנו עובד, וקנינו רק עם כסף שיש לנו, החיסכון שלנו רק ילך ויגדל, אנחנו לא נצטרך אותו, אוקיי? עכשיו, מה קורה כשיש לנו משבר? פתאום צריכים כסף למשהו, אוקיי? הלכה מכונית. רצים בחיסכון. כן, מה עושים? יש חיסכון בנפרד בפנסיה. יש חיסכון בנפרד, מה עושים? הולכים לחיסכון? לא. יש משבר? לא. מייצרים יותר. יפה! אז הנה הכלל הבא, שימו לב. נכון? אם אתה אומר, מה, יש חיסכון, אני לוקח ומטפל, נכון? לא, אלא רייץ' רונה לא דבר משהו אחר, הוא מכך. סרב להשתמש בחיסכונות שלך. זה חמש. מה? זה חמש. זה חמש. זה חמש. חמישי או... זה החמישי רביעי, זה החמישי. סרב להשתמש בחסכונות. אז מה עושים? אנשים שם קופצים, נכון? מה עושים? רגע, אבל חזקנו, בשביל מה חזקנו? חסכון זה כאילו ליופי? רגע. זה הולך איתך לגיבול. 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 רגע, ירושה זה חיסכון? הכוונה היא לא להפסיק לחיות, אוקיי? זו לא הכוונה. להפך, המטרה של התנהלות פיננסית נכונה היא שתרשו לעצמכם כל מה שאתם רוצים, אוקיי? הכל. חופשות בעקבה, ואודיטים, ומכונית יפה, ובית יפה, הכל. בסדר? כשתעשו את זה, תעשו את זה בכיף ובלי לחץ כלכלי. ועשו את זה בהרגשה של שפע ונחה. אז הכלל החמישי, בסדר? סרב להשתמש בחסכונות, עשה יותר כסף כדי להתמודד עם מצב החירום. אוקיי? זאת אומרת, יש לנו כרגע איזשהו מצב חירום, אוקיי? יש לנו מצב חירום, איך אנחנו מתמודדים איתו? זה חמש. יש לנו מצב חירום, איך מתמודדים איתו? אני יכול לקחת מהחסכונות, אוקיי? מה שרון הברד אומר, חכה, לפני שאתה נוגע בחסכונות, תייצר יותר. הרי יש לך איזה משבר במון פעמים, אנחנו בעצמנו קראנו למשבר הזה, אוקיי, כי זה כל הפעמים, בסדר? בוא אתה תטפל בזה, אוקיי? יופי. כלל הבא? כן. יאללה, מספר 6, שמור על מוניטין טוב, אוקיי? מה זה אומר מוניטין טוב? שם של מישהו. נכון, השם שלך. שאתה מוציא את ההלוואה בזמן. בדיוק, בדיוק. לקחתי מחבר שלי מושיקו הלוואה והחזרתי לו אותה, בדיוק בזמן שהסכמנו. בסדר? עכשיו יש לי עוד פעם איזושהי בעיה קטנה, אני בא למושיקו, מושיקו, תוכל להלוות לי איזה 1,000 שקל, אני חייב את המן הלכה. אז הוא ילווה לי. כי בפעם הקודמת הייתי בסדר, החזרתי לו, נכון? יש לי מוניטין טוב אצל מושיקו.
רגע, זה מונטין רק לגבי אשראי או מונטין? רק לגבי אשראי. קודם כל כסף, אבל שאלה מצוינת, סביר להניח שאם אתה תהיה לא בסדר גם בתחומים אחרים, אז הוא יסרב לעבוד לך. אוקיי? שאלה נהדרת. לא, אולי גם מונטין כלפי לקוחות, עם חברה שומרת מונטין. אחרי רבוע, לקוחות ילבו. נכון. גם מונטין לגבי דברים, אתה בא למישהו ספר. ובלי קטנים של קפה. בסדר? אוקיי. אז אני אומר, אם אתה תהיה הכלל השביעי, מוכנים? אין לזה בעיה. קח אחריות אישית על הכספים שלך. בסדר? אוקיי? אם חשבתם שמישהו אחר הולך לעשות את זה בשבילכם, אז תהיה. אוקיי? אנחנו יודעים היום, בסדר? שכל מה שקורה לנו, בסדר? כל מה שקורה לנו בחיים, אתם כל אחד מכם הוא הגורם לזה. בסדר? לדברים הטובים, גם לדברים הפחות טובים, שאפשר לתקן אותם, בסדר? בכל דבר כזה. אוקיי? אבל אנחנו צריכים לצאת מהרעיון שדברים נכפים עליהם, דברים קורים לנו, הוא עשה לי, הוא לקח לי, הוא לא בסדר, אוקיי? אין לי דבר, חברים. זה אנחנו. אם אנחנו לא נטפל בזה, שום דבר לא יטפל בזה. אוקיי? אז הכלל האחרון אומר לכם, תהיו בעמדה של גורם. אוקיי? אנחנו לוקחים אחריות על הכספים שלנו ואנחנו מנהלים אותם בחוכמה. בסדר? ואם צריך לקנות אודיטים, קונים אודיטים, בכיף. בסדר? אבל אם אני צריך לקחת הלוואה שתמוטט אותי בשביל לקנות אודיטים, אז אני אתאפק קצת. ואני אעשה קורס. ואז אני אייצר הרבה, יהיה לי כסף, אני אקנה מלא אודיטים, בסדר? יש המשך לכלל הזה, סליחה, אלה ריץ' אומר, רון אבד אומר, שצריך לדעת, צריך שתהיה לך את היכולת להגיד לא להוצאות, גם כשהדבר לא פופולרי, אוקיי? זה הרבה פעמים לא פופולרי. מה הכוונה? מה הכוונה? זה קורה המון במשפחה, עם ילדים וכו', וגם בני זוג. ילדים שלנו תמיד רוצים מלא מלא דברים, בסדר? אבא תקנה לי, אמא תקני לי, וכו' וכו', ואתה... זה לא כיף להגיד לא, בסדר? אתה צריך להיות בן אדם, אתה צריך להיות בן אדם מאוד חזק, מאוד חזק, בשביל לדעת להגיד לא. כי הכי קל זה להגיד כן, זה הכי קל. עדי. אני עושה מה שהיא רוצה, אני אראה לך. אבל למזלך, יש לך אישה מדהימה. זה המזל שלך. יפה. אבל להוציא כסף על משהו שהוא פופולרי, אוקיי? שאתה לא באמת צריך אותו, אוקיי? כולם מחליפים את הפלאפונים, אז גם אני צריך להחליף את הפלאפון שלי, בסדר? אני חייב לקנות את האייפון הכי הכי חדש. אתה יודע מה זה ה-X10? אני חייב לקנות את זה, זה עולה 4,500 שקל. בטח. אוקיי? וואלה, יש לי טלפון שעובד, מה אני צריך לאייפון חדש? תתפלאו לשמוע כמה הדבר הזה הוא לא קיים ואף אחד לא מיישם אותו בחברה שלנו. אוקיי? לפעמים גם להגיד לעצמי לא. נכון, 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 לגמרי. לגמרי, לגמרי. בסדר? אז להתעסק עם כספים זה דבר שהוא לא פופולרי, הוא לא כיף לפעמים, ואם אנחנו לא נעשה אותו נכון, זה יכול למוטט אותנו, אוקיי? ואם זה ימוטט אותנו מבחינה כלכלית, זה גם מפריע לנו מאוד בתחומים אחרים של החיים שלנו. בסדר? אז אנחנו היינו בכספים, בסדר? עשינו הפסקה. דיברנו על התנהלות פיננסית נכונה, זה תקף גם לחיים האישיים, גם במשפחה וגם בעסק ובכל דבר שאתם עושים. ודרך אגב, אם אתם רואים אנשים אחרים, אנשים אחרים עושים טעויות עם כסף, ראיתם את האנשים? לא, אף אחד לא. אז יש לכם עכשיו את הידע הזה, אתם תתחילו לראות שאנשים עושים דברים מטורפים עם כסף. אורי זה דוגמה טובה. סליחה? אורי זה דוגמה טובה. לגמרי, לגמרי.
תקשיבי, הכלכלה העולמית מבוססת על טעויות של אנשים. יפה, בואי. טל, באים אלייך לפעמים לקוחות שרוצים הלוואה מעבר למה שהם יכולים להחזיר? כל הזמן, נכון? אז אנחנו מתקדמים, אנחנו בלוח הארגון האישי, בסדר? הארגון האישי, איך אנחנו מארגנים את החיים שלנו שיעבדו כמו שצריך ונוכל להשיג את המטרות שלנו, בסדר? התחום הרביעי שלנו, מה אנחנו עושים בתחום הרביעי הזה? מה אנחנו מייצרים בחיים שלנו? לא בעסק, לא בעבודה, בחיים, מה אנחנו מייצרים? כל אחד משהו אחר. נכון, מה לדוגמה? סתם דוגמה, אני בבית, אני יכולה לעשות כל הרוחות לילדים, לילדים, כריסות, כל מיני אחריות שיש לי כאיש בבית. בדיוק, ואם את לא עושה את זה, מה הולך לקרות? הכל היה משפחה שלי של אבא מבקשות, אז כולם יהיו רעבים. בדיוק, כולם יהיו רעבים. גם בעלים לא יהיו רעבים. גדים מלוכלכים, אף אחד לא יהיו עושים. כן. נכון? אם אני שומרת על הגוף שלי, בקטע של ספורט, אוכל טוב, כאילו, אז אני דואגת לזה, זה גם אמצעי ייצור, כן? לעבוד וכו'. אבל אם אני מייצרת גוף טוב, לא הייתי אצל הרופא, בריאות בסדר, כוח, אנרגיה, זה עבודה. גם, יופי. התחום החמישי, בסדר, זוכרים מה זה היה התחום החמישי? בקרת איכות. בקרת איכות, איך זה קשור לכם שלנו, זה דבר? אוקיי? אז ככה, קבלת החלטות, השמועות שעשינו, אנחנו מתקנים את עצמנו, נכון? כשנסענו לעקבה ביום חמישי, שחר ולי הייתה נסיעה קצת קשה, היה חם, היה ארוך, כשעה רבה, היו מלא פקקים וכו' וכו', ועצרנו, חנינו באיזשהו מקום, ואני רצתי לשירותים, הייתה נסיעה ארוכה וכו', ואני חוזר לאוטו, ושחר כועסת עליי נורא, כי אני לא הייתי איתה בתקשורת, היא לא הבינה מה קורה איתי. אז אני לא בסדר, נכון? לא תקשבתי כמו שצריך עם המשכה, עם אשתי, אז לקחתי את האחריות, אז אחרי זה כל הדרך, אז הייתי צריך. אני מתקן את עצמי, ואני מתקן את האנשים שקרובים אליי. אתה יודע, כן, מה, גם סולו דייטינג זה גם... חכה, אני מתקן. שנייה, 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 ו... זה, אוקיי? אז אנחנו פה יכולים לדבר ככה. אנחנו חייבים לדאוג לעצמנו, בסדר? אנחנו חייבים לדאוג שאנחנו כישויות רוחניות נתנים, אנחנו כל הזמן משתפרים, כל הזמן לומדים. דברים חדשים, איך נהנה את החיים שלנו יותר טוב, איך להסתדר יותר טוב בעבודה ובזוגיות שלנו וכו' וכו', ולטפל בדבר המרכזי שהורס לנו את החיים, בסדר? שזה כל הטראומות מהעבר היותר רחוק, היותר קרוב, בסדר? זה מה שנקרא קלירינג אודיט, בסדר? אז אנחנו חייבים לטפל בזה, זה לא אופציה, אוקיי? זה חובה, בסדר? כי אם אנחנו לא נעשה את זה, אז אנחנו לא נוכל להתקדם. איך אנחנו, כשאנחנו כועסים, יש לנו איזה רגש מאוד, רגש שלילי, או אנחנו מסחריים, איך אנחנו בכל זאת שולטים על עצמנו ועושים את הדברים הנכונים? אז התשובה היא באמת, אודיטינג, קלירינג, גורם לך להיות אדם הרבה יותר שקול, יותר שלב, יותר יציב, בסדר? אז... זה לא קורה בזמן האירוע. נכון, אתה... לא, אז יש שני דברים. א', אתה יכול לטפל בזה כשאתה בסשן ולהסתכל על זה ולטפל, אבל... האודיטינג או הקלירינג גורם לך להיות הרבה יותר יציב ושלב, ואז אפילו בלהט הרגע אתה לא שוגה, אתה לא טועה, אתה לא עושה את הדברים שצריך. אתה לא יכול לנמצא על הסכר הקודם. נכון. נכון, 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 בסדר? עכשיו, אני באופן אישי רוצה לתת וידוע
ולהגיד כל הכבוד, בסדר? לאנשים שבאמת עושים את זה ומאפשרים לנו, לי, למשפחה שלנו, לכולנו, להשתפר, בסדר? שזה החבר'ה של מרכז דרור, כל חברי הצוות של מרכז דרור. תודה רבה. דון שאול, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. וכל מי שמשפר לאנשים סביבו, בעזרת הטכנולוגיה של רון אבר, אני באופן אישי מאוד מאוד מעריך את זה. אני חושב שזה בעצם קדש ההצלה של הפלנטה הזאת. התחום השישי שלנו, בלוח הארגון האישי שלנו, זה לעשות דברים חדשים שתורמים להישרדות שלנו, בסדר? תחביב חדש, ספר חדש, חבר או חברה חדשים שתורמים להישרדות שלנו, בסדר? והכל נכנס כאן. שי, אוקיי? הקורקינט שלי עכשיו. הקורקינט. עבר חדש שתורמים להישרדות שלנו. למרות שזה הנוער הכי מסוגל, כן? תחבורה שלנו. אוקיי? יופי. מה שלנו בתחום השביעי שקשור לחיים שלנו. אוקיי, אז פה יש לנו הצהרת מטרות, אוקיי? שאמרנו זה המון אתמול בהצעה של דור, של ניר. אנחנו מציבים לנו מטרות, מה אני רוצה לעשות בחיים שלי? לאן אני רוצה להגיע? בשנה הקרובה, בחמש שנים הקרובות, מה אני רוצה בזוגיות שלי, מה אני רוצה בהתנהלות הכספית שלי, מה אני רוצה בשבילי, באופן אישי. וגם פה טיפול בכל מיני משפטים, כאשר הכוונה היא לדברים הרגילים, כמו שתמי אמרה, קיבלנו בדואר העטפה במשרד הרישוי, איזה יופי, צריך לחדש את הטסט, לשלם אגרה, 1,800 שקל, אוקיי, צריך לשלם את זה, לא תשלם, יצא אותך שוטר, צריך רישיון, ברגל, אוקיי, אז אנחנו, בחיים האישיים שלנו, קנס חנייה שקיבלנו בתל אביב, יש דוחות חנייה בתל אביב? לא. רון חולדאי החליט שאין דוחות חנייה בתל אביב אפשר לחנות כפי שרוצים. ממש. אז דוח חנייה מלפני 4 שנים, שעכשיו קיבלתי את זה עם כנסות, ריבית והצמדה, וואו, 10,000 שקל מאיזה 200, אוקיי? לא דיברתי בזה בזמן, אכלתי אותה. בסדר, עוד שאלות לגבי זה? על הכיף. בסדר? כן, הנה הכלל, בסדר? אז עכשיו אנחנו מסכמים את הכל, בסדר? אם אנחנו לא מיישמים חלק מלוח הארגון כמו שצריך, או בכלל לא מיישמים, בסדר? דרך אגב, אנחנו פה בחדר 40 אנשים, ויש מיליוני, מיליארדי אנשים בחוץ שאין להם מושג מזה לוח הארגון, הם לא עושים עם זה כלום, לא מיישמים את זה, אוקיי? אז באותו חלק שלא מיישמים, בכלל, בכל החיים שלהם, מה יקרה, חוסר יישום, מה הולך לעשות? בלבול. יפה, נכון? הולך להיות בלאגן לא נורמלי. עכשיו, אם אנחנו, בסדר? כבר עשינו, ידענו, למדנו, ואנחנו באמת מיישמים את זה בחיים שלנו. מה הולך להיות בחיים שלנו? שפע. סדר, עוצמה. בסדר, שימו לב מה אל הרי, שמרון הרד אומר את זה. חופש. אוקיי? יהיה לנו חופש ליצור, חופש לקרוא את החיים שלנו כמו שאנחנו רוצים, חופש לעלות על הגשר, נכון? אם יש לנו עסק, אם יש לנו קלירינג סנטר, נשגשג ופורח, אנחנו כולנו יהיה לנו חופש לעלות על הסדר, לעלות על הגשר, נכון? שאלות? יופי, אז עכשיו אנחנו נעשה תרגיל, בסדר? אנחנו נעשה תרגיל. התרגיל הוא כך, ב-30 שניות הראשונות, כל אחד בשקט עם עצמו, מסתכל על הלוח הארגון האישי שלו בחיים, כן? איזושהי קלילות שלו בחיים, ורושם לעצמו נקודה אחת שצריכה קצת יותר טובה, שהוא היה רוצה לשפר. נקודה אחת, 30 שניות, מתחיל. אוקיי. יופי, יש? כן. טוב, אז עכשיו מתחלקים לזוגות, בסדר? כל אחד עם זה שלידו, זאת שלידו, וכל אחד מספר לשני, מה צריך לשפר בחיים שלו, ושומע מהצד השני מה צריך לשפר בחיים שלו, ואיך אפשר לתקן את זה גם. אוקיי? ואני רוצה להודות לכם, היה לי ממש...
בהרצאה הזאת, פשוט נהניתי מכל רגע. תודה.